בנצי, אמא שואלת אם יש בירה. כאילו היא רוצה. גייצ'וק? יש לך שכנים חבל על הזמן. אתילה, כל הכבוד אתי, האחת והיחידה. האישה והאגדה, לא האיש והאגדה. שרון, היפה מכולם, וזו החבורה הנצחית. אין עליכם, לחיים. לחיים לגבי משפחת בצלאל. משפחת בצלאל אין עליהם. עד 120. עד 120. כל הכבוד לפיתות של פרידה, סליחה, עירית. עירית. לא יכול לקבל בגדים נקיים. כרמית וליאת, אין עליכם, אהלן, זיבי. אל תביא לו. שלום גברת קרן, מה יש לך להגיד? את מעלה את זה ליוטיוב? חבל על הזמן. בנצי, כל הכבוד על האירוח, כל הכבוד לכם, 10.